Hi everyone, special reading from the כתבי הארי, הארי הקדוש, preparation for פסח. והנה בחינת שם חמץ, הוא במוחין דמצד אבא, ושם שאור הוא במוחין דמצד אמא, כי דינים דאמא הם יותר תקיפין על של אבא, כדמיון השאור, שכוחו חזק מן החמץ, כי השאור מחמיץ לאחרים, ולסיבה יותר אחיזה אל החיצוניים בשאור, שהם מוחין דאמא, מדאבא שהוא חמץ. והנה שם שאור הוא חסר וו כנודע, והנה השין הוא כנגד המוח דחוכמה דאמא, שהוא שם אלוקים דיודין, העולה בגימטריה שין, ואת הרש היא כנגד המוח דבינה מצד אמא, והוא אלוקים פשוט בריבועו, שהוא עולה רש, ולפי שמוח הבינה הוא יותר דין ממוח החוכמה, לכן הוא בסוד האחוריים דאלוקים. ואות א' הוא מוח הדעת דמצד אמא, שהוא שם אלוקים במילוי אלפין, ולכן א' זו רומזת על היות מילויו באלפין, אבל לפי שמוח הזה הוא גרוע וקטן מבית המוחין האחרים, לכן אין ניכר בו חשבון מילויו, רק הוראת מילויו שהוא באלפין כנזכר, ונמצא כי מילת שאור היא כללות ג' מוחין דזעיר אנפין מצד אמא, והנה מזה נראה כי אלו המוחין הן מן הקטנות, וחמץ הוא במוחין דמצד אבא. וכבר הודעתיך עניין העץ הדעת טוב ורע, שהוא בחינת היסוד דאמא, שבדעת דזיר אנפין, אשר נפסק בחזה, ושם הוא מתגלה, ואז יש מקום אחיזה אל החיצוניים, והנה נמצא כי חמץ ושאור הם זכרים, כי הם מוחין דזיר אנפין מצד אבא ומצד אמא, ובהיותם עדיין בתוכו יש קצת אחיזה אל הדינין. ואומנם מחמצת ומשארת הם בחינת אלו בהיותה בסוד הנקבה, והעניין הוא כי הנה לאה עומדת ממש באחורי המוחין דזיר אנפין, ויונקת משם ונעשים בה בחינת מוחין שבה, ובחינת הערה היוצאת ממוחין דאבא אל לאה, נקרא מחמצת נוקבה, והערה היוצאת ממוחין דאמא אל לאה, נקרא משארת נוקבה, ומילת מחמצת נגזר מן חמץ, ומשארת מן שאור. והנה מחמצת הוא אותיות חמץ תם, וכן משארת הוא שאר תם. וזה יובן במה שהודעתיך בפסוק ויעקב איש תם, רצה לומר בעלה דמטרוניתה לאה הנקרא, לאה הנקראת תם. בסוד, this is רש למד, maybe you want to say רצה לומר, or maybe it's something else, not sure. Let's just scan the letters, רש למד, בעלה דמטרוניתה לאה, הנקראת תם, בסוד ומידת ימי מהי, מידת תם דלת, ורש למד, המוחין של חמץ המאירין בלאה. הנקראת תם נקראים מחמצת, והמוחין של שאור המאירין בלאה, הנקראת תם, נקראים משארת, והרי נתבאר עניין הלווין שבתורה, קצתם בדחורה, והם לא יאכל חמץ, שאור לא, שאור לא יימצא בבתיכם, וקצתם בנוקבה, כמו כל מחמצת לא תאכלו. I'm wishing all of us good luck and have a happy new year.